חג שמח, שתהיו בריאים. חג שמח. אנחנו רוצים לראות אותם, לראות את הקטנים. בבקשה. אחרי כמה שבועות בבית, אנחנו נוסעים סוף סוף לנהריה לבקר את ההורים. זאת היער השחור. זה מיוחד לעומרי תמרים בלי סוכר. ים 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 מיוחד. בוא נאמר שיצאו לנו פיצות יפות מזאת, אבל היא מכל הלב לכבוד היום הולדת שלך. נכון. יאללה לתנור. היום יום הולדת, היום יום הולדת. מזל טוב. קצת נמס ה-happy birthday, אבל העיקר הכוונה. זו יפה המתנה מההורים שלך? כן, מאוד אהבתי אותה. מזל טוב, ילד יום הולדת. תודה. אוקיי, אז קיבלנו את המתנה המתוקה הזאת שמשתמשים בחמר כדי ליצור טביעות של הכפות רגליים והידיים. בוא נראה אם יצא לנו יפה. כל הכבוד! שלום. דני, את תהיי שמאלית כמו אמא? בוקר טוב. מוקדם. כשהחלתי לקום מאוחר כי אף אחד לא התעורר, אז קבעתי לעצמי צילומים להפקה לאתר שלי. פוסלים אותי עוד 20 דקות, אז... רוח מדהימה. חיכיתי לבוא אלייך. תדעת, אני לא ישנה כל כך הרבה, בואי נגיד את זה ככה עם התאומים, וגם חזרתי לשגרה, חזרתי לעבוד, אז הרגליים שלי גמורות. אז אני כאן לרשותך. יש. מה היתרונות של רפלקסולוגיה? היא מרווחת את הגוף, פותחת את כל מערכת הצ'קרות. פעם קראתי שיש אפילו רפלקסולוגיה לתינוקות. יש להם גזים, יש להם חוסר שינה, מסתם בספנים, יש להם מצבי רוח, הכל זה מרגיע. וגם לילדים מעד גיל 10 שסובלים מקשב וריכוז, סוף. ולא חייבים ללכת לטיפול פרטי. יש לנו הטיפול הכי טוב בקופת חולים. כל המטופלים שלנו הם מקצועיים, אנחנו נותנים טיפול שמותאם בדיוק לבן אדם שבא. פסיכולוגיה עוזרת לעייפות? איזה שאלה, עד כדי כך ברור? אני כמו חדשה, תודה. זה כיף לי. בא לי שוב. נראה שכולם מחכים לי על הרבה. זה לא נכון. נראה לי שזה גם גבול יהיה בבקשה. אז אנחנו ביחד יוצרים את המנה. לא אחד ואחד. זה מתכנן. תודה. ביחד בזאת כזה זה מתערבב, תראי את התוצאה. אז בגדול אני מחריבה את המנה של מיגי. היום באופים עולם אנחנו אורזים את הבגדיה וחוזים לקפריסין. השכנה המערבית שלה. הכנו קינוחים בהשראה יפנית. לפנים. נעשה עוד אחד. עכשיו עם העגלה להולכי רגל או לאופניים? לאיזה שביל?
רכב תפעולי. פעם ראשונה בפארק בהרכב משפחתי מלא, סוף סוף, כמה חיכיתי לרגע הזה. לא עזר. מתי תעשה איתי את הסירות פדלים? לא במשמרת שלי. אף פעם? אף פעם. אף פעם. אני הצלחתי להרדים אותם, מה את אומרת? מגע קטי.